היא נולדה בתל אביב, ביתם השנייה של אבשלום קור, איש השפה העברית, וזהבה קור סופרת. היא כתבת, עיתונאית ואשת תקשורת ימנית, אם חד-הורית לארבעה ומתגוררת באפרת. ערב טוב, מוריה קור, מה נשמע? ערב טוב, מצוין. איזה כיף שבאת. שמחה מאוד. את יודעת, אני כאילו מנסה להבין את הבית שגדל בו. קראתי עלייך, גדלת בבית שיש בו כזה, הוא חילוני, אבל אם כן עם אלמנטים דתיים, ובגיל 14 את מעצמך מחליטה פתאום לשמור תורה ומצוות. איך בכלל מגיעים להחלטות האלה לבד בגיל 14? אני חושבת שהכל אצלי היה מאוד קיצוני. נדמה לי שדווקא כשיש חוסר בהירות, את מחפשת דברים ברורים. נגיד אם את לוקחת את שבת, כן, זה השיא של השבוע, אצל כולם אני חושבת, אז היה בזה משהו מאוד לא החלטי אצלנו. נגיד, כל יום שישי הלכנו לבית כנסת, כשחזרנו הביתה, אבא שלי היה עושה קידוש, ואז היינו שומעים בפטפון את תקליט שירי מלחמת ששת הימים. או, וואו. את מכירה את תקליט שירי מלחמת ששת הימים? לא, אני מודה שלא, אצלנו שמעו תקליטים אחרים. אז יש לך הרבה חומר להשלים, אבל אחרי שירי ששת הימים, שבמהלכם היינו צריכים לשמור על השקט, נגיד אם היית מבקשת מלח, היית מסתכנת בשילוח לחדרך. כן? כן, לא להפסיק את רומת הקדושה של העניין הזה, אבל אחר כך היינו נגיד רואים את דודו טופז בטלוויזיה. אוקיי, כאן תמהיל, תמהיל ישראלי ייחודי, לא מסורתי אגב, כאילו היה כאן כל מיני... אבל שמרנו על רמה אקדמית משעשעת. מאוד ישראלי כזה, מאוד קידוש, ואז רואים סרט, או כאילו זה כזה. נכון, אבל אני לא יודעת, לפחות במושגים שלי או של ילדים, זה היה משהו מאוד מבלבל. כן. נגיד, אנחנו שישה ילדים וכולם היום דתיים. שזה מדהים. משפחות דתיות שיש להם, לגמרי, כן. אני חושבת שהרבה משפחות דתיות שואלות אותנו תמיד, איך זה יכול להיות שאתם שישה ילדים, כולם דתיים? הרי במשפחות דתיות זה לא טריוויאלי, ואתם לא גדלתם בחינוך דתי, אז אני חושבת שדווקא בגלל זה, כשיש משהו שהוא לא ברור, אז מחפשים משהו ברור. צריך הגדרות בחיים. היית אומרת, לפחות ילד אחד יחפש את הבהירות שלו בעולם שהוא לא דתי, ולא? צריך דברים ברורים. יחד עם זאת, אני חושבת שקיבלנו הרבה בזכות זה. כן. זאת אומרת, אני מה שאני, בזכות שהייתי בחינוך חילוני, והייתי בספר לאומנויות, וראיתי הרבה דברים. נכון. רגע, אבל תכף נגיע לאומנויות, שזה עוד עניין. אבל איך נגיד זה שאת התחלת לשמור שבת? איך זה השפיע על האחים שלך או על המכלל? תראי, אמא שלי מבית דתי, ויש לנו סבא וסבתא במושב דתי, וגם בסך הכל למדנו המון תורה בבית. זאת אומרת, בשבת בבוקר אמנם לא הלכנו לבית הכנסת, אבל ישבנו בנוהל של חינוך סובייטי, כן? עם ספרים, וקראנו פרשת שבוע, וקראנו משוררים עבריים, וואו. ולמדנו המון. היו לי מבחנים בתואר שני באוניברסיטה, עם כל מיני שאלות בונוס, שאף אחד כל... מהסטודנטים לא ידע להשיב עליהם, ואני ידעתי ותמיד קיבלתי את מלוא הציון, וכששאלו אותי איך זה תלמידים אחרים, לא היה נעים לי להגיד להם שפשוט זכרתי מהבית. גדול. ולמדת בבית ספר לאומנויות? כן. והייתי ילדה עם דעות ימניות? בבית ספר לאומנויות, אני כאילו מדמיינת את הילדה הזאת, לא פשוט. לא פשוט בכלל, אני חושבת שכל החוסר פשטות הזאת התנקז לאזור ספטמבר 93, לחתימה על הסכמי אוסלו, בית הספר לאומנויות שהוא היה מאוד מוצלח מבחינה אומנותית, אבל הוא היה מוסד חינוכי על הקצה, מאוד מאוד שמאלני, כל בית הספר התבקש להגיע לחצר, היה שם בד ענק, בד יוטה ענק, שכל תלמיד צייר עליו דיוקן אישי שלו בצבעי שמן, תחת הכותרת הגדולה בו שלום, וואו. לרגל לחיצת היד ההיסטורית של רבין וערפאת, שלימים כולנו שילמנו עליה מחיר אישי, גם אני באופן אישי, נגיע לזה אולי בהמשך, כי ניסיתי לימים לאדם שאבא ואח שלו נרצחו בפיגוע, הם היו מהרצוחים הראשונים אחרי הסכמי אוסלו, שני הבנים הגדולים שלי קרויים על שם קורבנות ראשונים של הסכמי אוסלו, אבל זה משהו שלא ידעתי כשהייתי בכיתה ו', וכל הכיתה, כל בית הספר הלך וצייר את הדיוקנאות האישיים שלהם, ואני אמרתי למורה, לא, למה שנך לעשות דבר כזה? ואני נשארתי בכיתה, ואיפשהו כל הלחץ החברתי, השמאלני והחילוני גם, זה היה נראה לי מובן מאליו. הייתי ילדה שהיה לה חברים? היו לי המון חברים. מדהים. הייתי מאוד מקובלת. גם נגיד במגמת התיאטרון שלמדתי בה, כל פעם שהיה פרויקט של טלוויזיה או של איזה, אני נבחרתי להשתתף. הייתה תוכנית שישי חי, זוכרת שהיה שישי חי, מרב מיכאל נועה ירון וזה. נכון, נכון, נכון. אז נגיד הייתה תוכנית על ילדים, ובחרו מנחות ילדות שיגישו איתם, אז אני הלכתי והגשתי איתם את התוכנית שישי חי באיזו אפיזודה. זה קטעים. זאת אומרת, זה בכלל לא פגע בפופולריות, להפך. מי שעומד על דעתו,
מכבדים אותו, לא משנה איפה. אבל עם הזמן כבר לא סבלתי את האירוע הזה שנקרא בית ספר לאומנויות ואת הצביעות. שיפצו את הבניין שלנו, עברנו ללמוד בקרוון, לא הייתה מזוזה בקרוון, משפחת קור תרמה קרוון, זה משעשע שם. תרמה מזוזה לקרוון. קמפוס אריסון לאומנויות, כן, תורם, אבל משפחת קור תורמת את המזוזה לקרוון. גדול. חיפשתי משהו אחר, עברתי לבית ספר דתי, ואני זוכרת שבתות שבהם, נגיד, המשפחה נסעה לאכול בשבת אצל סבא וסבתא שגרו ליד הים, שזה מכיכר המדינה לים, זה חתיכת הליכה, ואני הלכתי ברגל. לבד? כן, תל אביב, בסדר, משעשע, יש אחלה חלונות ראווה בדיסנגוף ביהודה, כן, איזה חנויות, עד היום אני אהיה, כן, עוד שם. אבל עם הזמן, איפשהו כולם... בואי נדבר רגע על אבא שלך באמת, איך זה לגדול עם אבשלום קור בבית? לא ניסיתי משהו אחר, אין לי דבר להשוות, ספרי לי את איך זה לגדול בלי אבשלום קור בבית. זה חסר, זה חסר לי, ואני שומעת אותך מדברת, ואני אומרת, איזה כיף לך. אין לי ספק. יש לך, כאילו, יש שאלה, שמעתי, אני אשאל אותך אם העניין השפתי עבר לכולכם, ואני שומעת שכן, לא צריך בכלל לשאול. עבר לכולנו, גם הילדים שלי. כן, הם גם מדברים, כולנו וזה, ככה. כולם, כן, כן, בגד כיפת וכל ההפרעות התקשורתיות האחרות. לא, זה מקסים. רגע, וכשאת שומעת אנשים בטלוויזיה שלא מדברים ככה, זה עושה לך כזה בקצר באוזן? האמת היא שכן. ברור. כן. ברור. כשאני רואה היום שכל אחד יש סוגיית מי הוא עיתונאי, ומועצת העיתונות בכלל נפתחה לציבור, ויש שאלה כזאת, וברור לי שצריכים להיות איזשהם תנאי סף. זאת אומרת, זה מצחיק או לא מצחיק, וצריך לתת על זה את הדעת, והעניין השפתי הוא... אז אתם גדלתם בבית שבאמת, מה, תקנו אתכם כל הזמן? את לא צריך לתקן אותך אם הדבר היחיד שאת רגילה לשמוע הוא תקני. נגיד, יש פרק שלם של דיוקי הגייה בבגרות בלשון, אז בואי נראה שזה משהו שלא היה לנו מאוד קשה. יחד עם זאת, יש לנו בסלון, היה בסלון בבית הוריי, תמונה הגדולה של אליעזר בן יהודה, שכתוב שני הדברים אשר בלעדיהם לא יהיו היהודים לעם, הארץ והלשון. וואו. זאת אומרת, גם בן יהודה אמר שקודם כל הארץ ואז הלשון. החשיבות של עם ישראל שיגיע להיות עם, היא קודמת ללשון. קודם כל הארץ, קודם כל יש ערכים שהם עוד לפני הלשון, לפני הדיבור, ואחר כך... אז את גדלת בבית בעצם שכאילו מקדש את הארץ וזה, אבל גדלת עם זה בתוך תל אביב. זה באמת קצת קשה. יש כל מיני, היו כל מיני סתירות לאורך ילדותנו. נגיד, בואי נאמר שבכל יום פנוי, נגיד, אמא שלי הייתה אחרי לידה של יהודה, אח שלי הקטן, אני הייתי בחופש הגדול בין כיתה ז' לח', ולאבא שלי היה אחר צהריים חופשיים, שהוא היה צריך להעביר עם חמישתנו, ומה הוא יעשה איתנו? נלך לספורטק, נלך ללונה פארק, מה נעשה באותו יום? אוי, היום י' ח' באב. מה קרה ב' ח' באב? פרעות תרפ"ט, הבה ניסע ילדים לבית העלמין הישן בחברון, הכניס את כולנו לרכב, וכך בילינו אחר צהריים. וואו, ממש אבא פן, פן, פן. האמת שזה היה מאוד כיף. זאת אומרת, ילדים שגדלים בין כיכר המדינה לכיכר מלכי ישראל, אז עוד קראו לזה כיכר מלכי ישראל, זה הרבה יותר מעניין להם לנסוע לחברון ולהתוודע למציאות אחרת, מאשר לעשות את לחם חוקנו. ואיך הקשר שלך עם אביך בתור ילדה, איך היה הקשר? היו דברים שבאמת, שוב, שלא הבנתי, מצד אחד אתה אומר לנו שגוש אמונים זה הדבר הכי חשוב, ותראו איך המתנחלים חיים, תראו איזה יופי, תראו את הפשטות, תראו את קידוש היישובים החדשים, מצד שני, בוא, אנחנו חיים ב... לב ליבה. בלב ליבה, אנחנו לובשות רק בגדי מעצבים, אנחנו כאילו חיים ככה. היה איזה חוסר בהירות, היו כל מיני מסרים כפולים שלא בטוחה שהבנו אותם עד הסוף. לקחנו את זה לחיים שלנו, מנסים לגדל את הילדים. אבל הקשר האישי, לא עכשיו רק משהו הנחיל או לא הנחיל, או בלבל או בלבל, הקשר האישי בינך לבינו, הפשטות, אבא, ילדה. אני חושבת שזה משהו שלוקח דורות עד שחיים אותם. לא היו הרבה שיחות פשוטות בבית שלנו. לא. סתם, מה נשמע, מה קורה, אבא, איך היה היום בחיה? זה לא? אין, לא. הכל תמיד היה ברובד של... מכובד? איך מדברים, זאת אומרת, שיחות אישיות זה עם אימא, אמא יודעת בדיוק מה קורה איתך, איך את עובדת, מה את מרגישה, מה את רוצה, מה פוגע בך, עם אבא את לא יכולה להגיע לרבדים האלה אף פעם. אני משערת שככה זה... היה... כנראה. זה עוד דור כזה... זה גישה, זה סוג של גישה. יכול להיות, אני לא יודעת. יכולה להגיד לך שאצלי בבית ליד השולחן, או ליד המיטה, או כששים על השטיח... זה עולה. או כשצועקים מהשירותים...
מדברים על הכל. אבל זה גישה, זה גישה. ואז בגיל 18 החלטת להתחתן, 18.5. אני, בואי נאמר שהחלטתי להתחתן עם האיש הזה ספציפית, הרבה לפני גיל 18. כן? אבל התחתנתי בגיל 18, נכון מאוד. וילדתי ארבעה ילדים, הכרנו באותו בית עלמין בחברון, שאבא שלי הזה לקח אותנו, כן, חוויה, מדובר בחוויה. ממש כיף, זה מקום מעולה להכיר את בעל החלטתי. בהחלט, בהחלט, אל תנסו את זה בבית, לא. אין צורך, אין צורך. כן. אז הכרתם שמה? נכון מאוד, אני מבוגר ממני בהרבה שנים. אוקיי. נכון. נראה לי איש חכם ונכון ויפה. ועוד הרבה פרמטרים שראוי להביא מהם ילדים לעולם. ואז ארבעה ילדים, קריית ארבע, גרתם בקריית ארבע? גרנו בקריית ארבע, זה היה שונה למדי ממה שהכרתי בילדותי, בואי נאמר שהיום אני גרה באפרת, וזה די דומה. דומה? לאזור התל אביבי שגדל. כן? וואי. לא, איזה מגזימנית, אפרת? לא יאמן עד כמה. תסביר, אני לא מבינה את זה. הכי גדול שגם גר באפרת, אנחנו עמוד צוחקים על זה שוואלה, סוציו-אקונומית, תרבותית, וזה אנחנו די... כן? די חיים באותו דבר. איזה קטע, מפתיע. לא, תרבותית והכל, זה אותו עניין, זה קצת אריסטוקרטי, זה קצת איזה מאוד אשכנזי, קצת אמריקאי, חיים די אותו דבר. מעניין. למעשה. טוב, רגע, אנחנו נצא להפסקת פרסומות שרה, כבר אנחנו נחזור ונמשיך, אני צריכה להבין את זה, תישארו איתנו, אנחנו כבר חוזרות. חזרתם אלינו, איזה כיף. אני כאילו כל הזמן מדמיינת את הבית שגדל, ואז בגיל 18 להתחתן, ואת כאילו, וארבעה ילדים, והחיים שלך הם מאוד כזה, זה כאילו אפשר להגיד, בסדר, מה? אתה חייב, רגיל, בסדר, התחתנה, תהי, אבל כאילו אני מגישה שבתוך כל זה יש הרבה מעבר, יש הרבה עוצמות, הגעת מזה לפוליטיקה, הגעת מזה לתקשורת, זאת אומרת, לקחת את כל המקומות האלה באמת למקומות לא פשוט, התגרשת, גם אחרי ארבעה ילדים התגרשתם, ובעצם נשארת אם חד-הורית, עם שאיפות, עם רצונות, ואז בתור הייתי אם חד-הורית, ברוך השם התחתנתי אחרי זה, אבל הייתי, אז אני מכירה את המקום הזה שאת כל הזמן עומדת על הקו הדק הזה, בין אוקיי, איפה אני בוחרת את הילדים שלי, את הילד שלי, לילד אחד, לבין איפה אני בוחרת את העבודה שלי. זה כל הזמן התפר הזה, זאת אומרת, איך ידעת לנהל את עצמך בתוך זה? אני חושבת שכשאת כל הזמן שואלת את עצמך מה הסדר העדיפויות שלי, את בוחרת בחירות נכונות גם כשהן לפעמים בלתי אפשרויות. זאת אומרת, יש את השקר מה? על אימהות וקריירה. תמיד נכון? הילדים הם בעדיפות ראשונה, אבל לפעמים גם מגיע חשבון חשמל וצריך ללכת לסופר, אז מה לעשות? את קודם כל, את תמיד מתנהלת לפי זה. זאת אומרת, אני באמת מפרנסת יחידה כמעט משחר קיומי האימהי, ותמיד היו צמתים מאוד בעייתיים. אני יכולה להגיד לך שהגעתי לאפרת, למשל, כי היה לי הכי חשוב החינוך של הילדים. בחרתי בית ספר לילדים שלי, ולפי זה באתי לגור באפרת. היה לי חשק נורא גדול אחרי שהתגרשתי לחזור לגור בתל אביב, למרות שהאקלים לא משהו בכלל, לא היסטרי, אבל באתי לגור באפרת, כי בחרתי בית ספר שהוא יהיה ברמה הישגית טובה, וברמה דתית טובה, כי אמרתי, אני לא יכולה לסמוך על עצמי לגמרי בתחום הזה, בטח לא כשאבא לא בזה, וככה הגעתי לאפרת. אפילו בחרתי את הבית הספציפי, כדי שלא יהיה כביש, בין בית הספר של הילדים לבין איפה שאנחנו גרים, כי ידעתי שכאימא שעובדת עד מאוחר במקצוע טוב, אני הייתי אז כתבת שטחים, אני לא יכולה להרשות לעצמי את זה שאני אפחד מה יקרה להם בכביש, ולפי זה אני אהיה בלחץ בעבודה. היו כל מיני צמתים שבהם יכולתי לבחור קריירה, ובחרתי בית עם ארבעה ילדים בבית ספר יסודי וגן, הוצא לי בזמנו תפקיד נורא טוב בחדשות 2, וידעתי שזה יקדם אותי בקריירה, אבל ידעתי שזה יבוא על חשבון האימהות. וכשחשבתי איך הילדים שלי יראו בעוד כמה שנים, ואיך הקריירה שלי תראה בעוד כמה שנים, ברור לי מה יזהר יותר, והבנתי שעדיף שהילדים שלי יזהרו יותר מהקריירה שלי. תמיד יש לך צמתים כאלה של עדיפויות. ואת מרגישה שעשית בחירות נכונות, או שיש קצת איזשהו מרמור על זה? תראי, לא. כי היום כשהילדים שלי כבר יודעת, זה שלב שאת בחצי גמר מלאכה, כי הבן הגדול שלי בן 19.5, ויש לי את בן 18, וילדה בת 16.5 ו-14.5, והם כבר גדולים. תקתקת את הכל. את כבר, וכן, זאת חבורה. את בחצי גמר מלאכה,
כי היום כבר אני כבר לא צריכה לחזור מוקדם הביתה, כי הם חוצים את הכביש, אני כבר היום יכולה באמת להתמסר לעבודה, אני כבר רק יחסית מתמסרת לקריירה ופחות לילדים, והם במצב טוב. לגדל 4 ילדים בריאים בנפשם, למשפחה שבה הורים לא חיים ביחד, לא זאת פשוט. משימה אטומית. זה הרבה יותר קשה מלהצליח בכל קריירה שהיא. אפילו שתחום התקשורת קורסה? הוא תחום קשה. אני כבר 10 שנים, אפילו יותר. וואו. כן. מי סופר? היו שנים שהילדים היו חוגגים לי יום הולגת. יום הולגת? מה? יום הולגת. יום הולדת לגט. וואו. כן. אבל... למה, הם סמכו בגט, לפי מה שאת אומרת, זה נשמע כאילו זה... אני יודעת, מאורה לציון, סמכו על השנינות הזאת, נראה לי יותר. הבנתי. אבל בואי נאמר שהיום כשאני מסתכלת על הילדים, ברור לי שבחרתי בחירות נכונות, וכשאני מסתכלת על הקריירה, אני גם אומרת שבסופו של דבר, איפה שאת צריכה להיות, את נמצאת. וברוך השם, אדרבה, בואי נאמר שאני בת 38, ומחצה, ואני יכולה... מחצה, מי היה חושב להגיד את המילה ומחצה? כן. מי, תגידו, אני לא הייתי חושבת להגיד הוא מחצה. אני מחצי. אז אני נותנת לך את המחצה הזה, את יכולה מעכשיו... אני מקשיבה, אני בולה לך. ספרי חצאים, ספרי חצאים. אני שותה. אז אדרבה, יחסית יש לי יתרון, אני יכולה בגיל 38 וחצי להרשות לעצמי עכשיו להתמסר לקריירה. סליחה, תתמסרי, למה לא לבעל? בואי. זאת גם אפשרות, אבל בואי נאמר שמי שנחווה בזה פחות... אז מה? נזהר בצוננין. לא, אני לא אוהבת על אחד, אנחנו נדבר על זה אחר כך, מה פתאום? זה... מה, זה חשוב, היי? לאישה, לזה, זה... את יודעת, הקריירה זה קריירה, זה בסדר, ויהיה תמיד מה לסקר, ויהיה תמיד מה לכתוב, ויהיה תמיד... הפוליטיקה שלנו היא תמיד משהו שיש מה להתעסק איתו, ו... אבל בסדר, בסוף חוזרים הביתה. נכון, אבל הבית קיים, ברוך השם, והכל, יש את העניינים. אבל בואי נאמר שאני יותר, זה יותר מדליק לדעת מה קורה עם המפלגות, ותראי מה זה, 4 מערכות בחירות וזה עדיין. זה מדליק אותו. כל דבר, כן, לא יאמן כמה. באמת מדהים. אני כבר קצת התייאשתי. באמת? תשמעי, זה כבר כאילו, גיין. אנחנו שוב בזה. אבל תראי שזה משחק רביעי והוא כל פעם אחר. אני, תראי, אם היה יושב פה דד, הוא היה פשוט כל כך נהנה, הוא כל כך, אולי בגלל שהוא כל כך בתוך זה, אני כאילו קצת התעייפתי מהעיסוק בזה. אבל מה את רוצה, מה את רואה בהמשך, מה השאיפות קדימה? כתבת, עיתונאית, התעסקת עם פוליטיקה, מה עוד? אני חושבת שתמיד, תמיד יש עוד מה לחדש, וככל שאת מכירה את התחום הזה יותר, הוא תחום שמעניין אותך יותר. וזה קצת, זה פרדוקסלי, כי אני זוכרת שכשהיינו קטנים, זה משהו שהעסיק אותנו מאוד בו זמנית להיסטוריה. זאת אומרת, אם כשהיינו קטנים היינו נוסעים לחילי אקו, לחילי, אני בשבילך, אני כבר אמרה שאני מקפידה יותר כשאני איתך. אני עושה מוחד לך כפיים, ככה, זה מקסים, זה מהמם, למה אנחנו לא מדברים ככה? אבל אנחנו מדברים ככה. אני לא מדברת ככה, נשמע, בואי. זה חלק מהעניין. נשמע, היינו נוסעים לחילי אקו, לטיול, בסדר? והיינו שומעים את גאולה כהן מקריאה מרדיו כל הישראליות הכבושה. לא, איפה זה? עוד לפני שהייתה מדינה, גאולה כהן. כבר שידרה ויקרה שירים שלי, יאיר שטרן. מקסים. ברדיו, ואחר כך עקבנו אחרי זה שהיא התקדמה ושהיא בפוליטיקה, וכשהייתה רשימה של פליטי המחתרות רצו, והיא הייתה אישה במקום הרביעי, שזה היה דבר מאוד סנסציוני בזמנו. אז איפשהו הקשר הזה בין ההיסטוריה שלנו לבין הפוליטיקה תמיד מעסיק אותי, וכשאת מסתכלת בראייה ואת עושה זום אאוט להיסטוריה שלנו ולפוליטיקה, את רואה תהליכים ואת יכולה לנתח אותם ולגלות דברים מדהימים, וזה מה שאני רואה כל מערכת בחירות מחדש. ואת מכירה את השיר ההיסטוריה חוזרת, נכון? כן. רבותיי, ההיסטוריה כן. חוזרת וכן הלאה. אז היא לא באמת חוזרת על עצמה. אם את מסתכלת אחורה ואת רואה את התהליכים מתקדמים, את מגלה שהם כל פעם חוזרים על עצמם בלבוש אחר. אבל הם עדיין חוזרים על עצמם. הם חוזרים על עצמם, ואם אנחנו נהיה מספיק חכמים, הם לא יחזרו על עצמם. אפשר לצאת מהמעגל. בואי נדבר על סבא שלך רגע, מצד אימא. כן. יש סיפור מאוד יפה, שהיה ניצול שואה, ויש צעדה שקורית עד היום לזכרו. סבא דוגו, שהוא סבא שלי מצד אימא, הוא ניצול שואה, יש לו 2 מספרים על היד. למה 2? כי כשהוא הגיע לאושוויץ, הוא ראה את האנשים עומדים בתור כדי לקבל מספר, הוא חשב שזה כמו ביטוח חיים.
הוא היה בטוח שמי שיש לו מספר ינצל, אז למרות שלא שלחו אותו לעמוד בתור, הוא התפלח לתור. ואחרי שעשו לו מספר אחד, מנגלה קלט שהוא לא היה אמור לעמוד בתור, תלש אותו מהתור, דאג שהוא יעמוד בתור אחר, כי הקאו לו קו שמחק לו את המספר הזה. אחרי כמה ימים הגיע הזמן שלו לעמוד בתור, ושמו לו את המספר שלו. עכשיו, כל ההתייחסות של סבא שלי לשואה, כמו לחיים עצמם, היא התייחסות ניסית, משועשת. אם את שואלת אותו למה יש לו שני מספרים, אז הוא אומר, היה מבצע אחד ועוד אחד, לקחתי. גדול. והמספר הזה הוא מבחינתנו מספר מזל. כל הקודים שלנו, בכניסה לבית, בפייבוקס, בכל מקום אחר, זה המספר של סבא שלי מהשואה. כולם יודעים אותו בעל פה. לסבא שלי יש, ברוך השם, עשרות נינים, כולם יודעים בעל פה את המספר. וכל שנה, ה-18 בינואר, זה היום שבו הוא ניצל מצעדת המוות. 60,000 יהודים. טף, זקנים, רגילים, אנשים בגילנו הלכו שם בקור של מינוס 18 מעלות. מתוך 60,000 שרדו רק 5,000. וואו. הוא אחד מה-5,000. וכל שנה ב-18 בינואר, שזה היום שבו הסתיימה צעדת המוות, הוא חוגג את הנס. עכשיו, פעם הוא חגג אותו סתם בלאכול עד להתפקע. כאילו, הוא היה מתחיל בחלבי, עובר לבשרי. גדול. מהקל אל הכבד, הוא היה מתחיל בגלידה, עובר לפיצה, צ'יפס, בגט עם שווארמה, מסיים בפלאפל, עד שהוא כבר חנוק, לא יכול להכניס יותר פירור. ומזה נשאר הפלאפל. הפלאפל, זהו, כי הם... פולחן הפלאפל של סבא דוגו, והוא עושה את זה כל שנה. ואז כל שנה אוכלים פלאפל בתאריך הזה. כל שנה אוכלים פלאפל, זה התחיל בקטן, וזה הפך להיות מבצע מטורף, שאנשים אוכלים פלאפל, מצטלמים, מעלים את עצמם ברשתות החברתיות, מתייגים, וסבא שלי נוסע כל שנה, הקורונה הפסיקה את הרצף, רצף של יותר מ-30 שנה, שהוא נוסע עם קבוצות לבירקנאו. ומספר להם. איך הוא עושה את זה? זה הדלק שלו. כשהוא מגיע, אפילו שהוא כבר, הוא עוד מעט מ-91. מדהים. אבל כשהוא מגיע לבירקנאו, ונסעתי איתו כמה פעמים, כשהוא מגיע לבירקנאו, הוא נהיה הילד בן ה-14, שרץ מצריף לצריף, והתפקיד שלו בבירקנאו, הוא היה בשייס קומנדו, קומנדו ביוב. הוא היה מנקה צרכים של אנשים מהשירותים של המחנה ריכוז. וכשהוא מגיע לשם, אפילו אם כואבת לו הרגל, אפילו שכבר קשה לו ללכת, הוא חוזר להיות הילד שהוא היה ב-1944. הוא רץ ממקום למקום. כשמגיעים איתו לצריף, ואם יצא לך, תבואי איתו לבירקנאו, כי זאת חוויה היסטרית. מגיעים... הייתי שם, נראה לי פעם אחת די ממצאים אותם. ואז הוא לא, לא, עם סבא דוגו זה משהו אחר לגמרי, הוא מגיע, יש לו מיקרופון מדונה, כן. והוא אומר לקבוצה שאיתו, ברוכים הבאים לבית שלי. וואו. ככה, בכניסה לבירקנאו. והוא אומר, כאן הייתי פעם אחרונה מאושר, כי פה הייתי עם כל המשפחה שלי, וזאת חוויה מדהימה שעברתי. הוא נשאר בן אדם חיובי ואופטימי על אף כל הזוועות. תמיד. מדהים. עם הכל. מדהים. כן. ואיך משפיעה עליך הקורונה בתקופה, גם עם חדורית, עבודה, קורונה, הכל ביחד, איך זה... תראי, אני רואה את האימהות שיש להם תינוקות קטנים, ואני באמת לא מקנה בהם. מעריצה אותן, אנחנו החיים שלנו די פשוטים, הילדים שלי גדולים כבר, זאת אומרת, מה, איך זה משפיע עליי, לוודא שהחבר'ה נכנסו לזום שלהם, אני לא צריכה כי זה אינטרס שלהם להיכנס ולעקוב אחרי הכל. למה הילדים שלי לא חושבים ככה? שזה האינטרס שלהם להיכנס לזומים? את צריכה להפנות השאלה למורים של הילדים שלה. חשבתי אליי. לא, זה לא את, זה המורים שלהם. אבל הצוותים החינוכיים אצלנו, שולטים בעניינים, לא, כשאמרת שגים קצת, אני מתה על הישגיות. את לא אוהבת הישגיות? לא בלימודים. לא, לימודים זה נפלא. לא, לא אומרת שלא, אבל אני פחות חושבת ששם יש ילדים שיותר קשה להם, ואז הם כאילו, אז מה נהיה איתם? נו, הישגיות במה שטוב להם. אז זהו, אז זה לאו דווקא הלימודים, אבל זה לאו דווקא הלימודים, זה יכול להיות דברים אחרים. הישגיות לא אמורה להיות מכוונת למתמטיקה, אנגלית, גמרא. אבל אם את בבית ספר, אמרת, בחרתי את הבית ספר לפי זה שהוא היה הישגי. נו, ולא כל הילדים של הישגים במתמטיקה, אנגלית, גמרא. הישגיות זה במה שאת טובה בו. יכול להיות ילד שבא לבית ספר. עדיין מסגרת של בית ספר היא מסגרת מאוד מסוימת. בית ספר הישגי זה בית ספר שאמור לגלות במה את הישגית. יכול להיות שאת הישגית במסקרה. סבבה? אני מאוד הישגית מסקרה. אני חשתי, ואז בית הספר אומר, וואו, הבת שלך, הקטע שלה בחיים זה מסקרה, היא יכולה להיות אומנית מסקרה בינלאומית. בית הספר חושף את זה. הבנת?
בית הספר אמור להיות זה שפותח את הלב של הבת שלך ללימודים, לא משנה איזה. אבל באפרת, בבית ספר באפרת עשו את זה. אני יכולה... בסדר? זאת החוויה שלי. לא, מקסים, מקסים. אופן. אז זה משהו שם עבד. כן. משהו שם הצליח. אז החוויה שלי מהקורונה היא טובה, ויש בקרים שאני עובדת מהבית, וגם פדיה, החמשוש הקטן והחמוד שלי, מהבית, ואז אני שומעת את השיעורים שלו. אנחנו ככה מחשב back to back על השולחן, וזה נהדר. את לא מפריע לך, את בסדר. אני אישית נהנית ליבי ליבי עם כל אלה שזה שם אותם במצבים. כן, כן, זה לא תמיד פשוט, בעיקר אם יש יותר מילד אחד בזום, אז זה יכול להיות מקלת זומים כזאת, שאף אחד לא שומע כלום, אף אחד לא מבין כלום, אבל היי, אנחנו נשאר עם המסקרה. תודה רבה, תודה רבה שבאת אליי. תודה רבה, ותודה רבה לכם שהייתם איתנו וצפיתם בנו, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה, שיהיה לילה טוב.